עמוס פרק א'. דברי עמוס אשר היה בן נוקדים מתקוע, אשר חזה על ישראל בימי עוזיה מלך יהודה ובימי ירבעם בן יואש מלך ישראל, שנתיים לפני הרעש. ויאמר אדוני מציון ישאג ומירושלים ייתן קולו, ואבלו נאות הרועים ויבש ראש הכרמל. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי דמשק ועל ארבעה לא אשיבנו, על דושם בחרוצות הברזל את הגלעד. ושילחתי אש בבית חזאל, ואכלה ארמנות בן הדד, ושברתי בריח דמשק, והכרתי יושב מבקעת אבן, ותומך שבט מבית עדן, וגלו עם ארם קירה, אמר אדוני. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי עזה ועל ארבעה לא אשיבנו, על הגלותם גלות שלמה להסגיר לאדום. ושילחתי אש בחומת עזה, באכלה ארמנותיה. והכרתי יושב מאשדוד, ותומך שבט מאשקלון. והשיבותי ידי על עקרון, ואבדו שארית פלישתים, אמר אדוני אלוהים. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי צור ועל ארבעה לא אשיבנו, על הסגירם גלות שלמה לאדום, ולא זכרו ברית אחים. ושילחתי אש בחומת צור, ואכלה ארמנותיה. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי אדום ועל ארבעה לא אשיבנו, על רודפו וחרב אחיו ושיחת רחמיו, ויטרוף לעד אפו ועברתו שמרה נצח. ושילחתי אש בתימן, ואכלה ארמנות בוצרה. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי בני עמון ועל ארבעה לא אשיבנו, על בקעם הרות הגלעד למען הרחיב את גבולם. והצעתי אש בחומת רבה ואכלה ארמנותיה, בתרועה ביום מלחמה, בסער ביום סופה. והלך מלכם בגולה, הוא ושריו יחדיו, אמר אדוני. פרק ב'. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי מואב ועל ארבעה לא אשיבנו, על שורפו עצמות מלך אדום לסיד. ושילחתי אש במואב, ואכלה ארמנות הקריות, ומת בשעון מואב בתרועה בכל שופר. והכרתי שופט מקרבה, וכל שריה אהרוג עמו, אמר אדוני. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי יהודה ועל ארבעה לא אשיבנו, על מואסם את תורת אדוני וחוקיו לא שמרו, ויתעום כזבהם אשר הוא אבותם אחריהם. ושילחתי אש ביהודה, ואכלה ארמנות ירושלים. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, השואפים על עפר ארץ בראש דלים, ודרך ענבים יתו, ואיש ואביו ילכו אל הנערה למען חלל את שם קודשי.
ועל בגדים חבולים יטו אצל כל מזבח, וין אנושים ישתו בית אלוהיהם. ואנוכי השמדתי את האמורים מפניהם, אשר כגובה ארזים גובהו, וחסון הוא כאלונים, ואשמיד פריו ממעל ושרשיו מתחת. ואנוכי העליתי אתכם מארץ מצרים, והולך אתכם במדבר 40 שנה לרשת את ארץ האמורי. ואקים מביניכם לנביאים, ומבחוריכם לנזירים. האף אין זאת בני ישראל, נאום אדוני. ותשקו את הנזירים יין, ועל הנביאים ציוויתם למור, לא תנבאו. הנה אנוכי מעיק תחתיכם, כאשר תעיק העגלה המלאה להעמיר. ואבד מנוס מקל, וחזק לא יאמץ כוחו, וגיבור לא ימלט נפשו. ותופס הקשת לא יעמוד, וקל ברגליו לא ימלט, ורוכב הסוס לא ימלט נפשו. ואמיץ ליבו בגיבורים, ערום ינוס ביום ההוא, נאום אדוני. פרק ג' שמעו את הדבר הזה אשר דיבר אדוני עליכם, בני ישראל, על כל המשפחה אשר העליתי מארץ מצרים למור. רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם. הילכו שניים יחדיו בלתי אם נועדו, הישאג אריה ביער וטרף אין לו, הייתן כפיר קולו ממעונתו בלתי אם לחד, הטיפול ציפור על פח הארץ ומוקש אין לה, היעלה פח מן האדמה ולחוד לא ילכוד, אם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, אם תהיה רעה בעיר ואדוני לא עשה, כי לא יעשה אדוני אלוהים דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים. אריה שאג, מי לא יירא? אדוני אלוהים דיבר, מי לא ינבא? השמיעו על ארמנות באשדוד, ועל ארמנות בארץ מצרים, ואמרו, האספו על הרי שומרון, וראו מהומות רבות בתוכה, ועשוקים בקרבה, ולא ידעו עשות נכוחה, נאום אדוני, האוצרים חמס ושוד בארמנותיהם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, צר וסביב הארץ, והוריד ממך עוזך, ונבוזו ארמנותייך. כה אמר אדוני, כאשר יציל הרועה מפי הארי שתכר עיים או בדל אוזן, כן ינצלו בני ישראל היושבים בשומרון בפאת מיתה ובדמשק ארס. שמעו והעידו בבית יעקב, נאום אדוני אלוהים אלוהי הצבאות, כי ביום פוקדי פשעי ישראל עליו, ופקדתי על מזבחות בית אל, ונגדעו קרנות המזבח ונאפלו לארץ, והיקתי בית החורף על בית הקיץ, ואבדו בתי השן ושפו בתים רבים, נאום אדוני. פרק ד' שמעו הדבר הזה פרות הבשן אשר בהר שומרון, העושקות דלים, הרוצצות אביונים, האומרות לאדוניהם, הביאה ונשתה. נשבע אדוני אלוהים בקודשו,
כי הנה ימים באים עליכם, ונישא אתכם בצינות, ואחריתכם בסירות דוגה. ופרצים תצאנה אישה נגדה, והשלחתנה ההרמונה נאום אדוני. בואו בית אלו פשעו, הגלגל הרבו לפשוע, והביאו לבוקר זבחיכם, לשלושת ימים מעשרותיכם. וכתר מחמץ תודה, וקירו נדבות השמיעו, כי כן אהבתם בני ישראל נאום אדוני אלוהים. וגם אני נתתי לכם ניקיון שיניים בכל עריכם, וחוסר לחם בכל מקומותיכם, ולא שבתם עדיין נאום אדוני. וגם אנוכי מנעתי מכם את הגשם בעוד 3 חודשים לקציר, והמטרתי על עיר אחת, ועל עיר אחת לא אמטיר. חלקה אחת תמטר, וחלקה אשר לא תמטיר עליה תיבש. ונעו 2-3 ערים אל עיר אחת לשתות מים ולא יסבעו, ולא שבתם עדיין נאום אדוני. הקיתי אתכם בשידפון ובירקון, הרבות גנותיכם וחרמכם ותאניכם וזיתיכם יאכל הגזם, ולא שבתם עדיין נאום אדוני. שילחתי בכם דבר בדרך מצרים, הרקתי בחרב בחוריכם עם שבי סוסיכם, ואעלה באוש מחניכם ובאפיכם, ולא שבתם עדיי נאום אדוני. הפכתי בכם כמהפכת אלוהים את סדום ואת עמורה, ותהיו כאוד מוצל משרפה, ולא שבתם עדיי נאום אדוני. לכן כה אעשה לך ישראל, עקב כי זאת אעשה לך, היכון לקראת אלוהיך ישראל. כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, ומגיד לאדם מסכו, עושה שחר עפה, ודורך על בומותי ארץ, אדוני אלוהי צבאות שמו. פרק ה. שמעו את הדבר הזה אשר אנוכי נושא עליכם קינה, בית ישראל. נאפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, נטשה על אדמתה, אין מקימה. כי כה אמר אדוני אלוהים, העיר היוצאת 1,000 תשאיר 100, והיוצאת 100 תשאיר 10 לבית ישראל. יכה אמר אדוני לבית ישראל, דרשוני וחיו, ואל תדרשו בית אל, והגלגל לא תבואו, ובאר שבע לא תעבורו, כי הגלגל גלוי, ובית אל יהיה לאבן. דרשו את אדוני וחיו, פן יצלח כאש בית יוסף, ואכלה ואין מחבא לבית אל. ההופכים ללענה משפט, וצדקה לארץ הניחו. עושה חימה וחסיל, והופך לבוקר צל מוות, ויום לילה החשיך, הקורא למי הים, וישפכם על פני הארץ, אדוני שמו. המבליג שוד על עז, ושוד על מבצר יבוא. שנאו בשער מוכיח, ודובר תמים יתעבו. לכן יען בושסכם על דל, ומסעת בר תיקחו ממנו. בתי גזית בניתם ולא תשבו בם, כרמי חמד נטעתם ולא תשתו את ינם. כי ידעתי
רבים פשעיכם ועצומים חטאותיכם. צוררי צדיק לוקחי חופר ואביונים בשער היטו. לכן המשכיל בעת ההיא ידום, כי עת רעה היא. דרשו טוב ואל רע למען תחיו. ויהי כן אדוני אלוהי צבאות איתכם כאשר אמרתם. שנאו רע ואהבו טוב, והציגו בשער משפט, אולי יחנן אדוני אלוהי צבאות שארית יוסף. לכן כה אמר אדוני אלוהי צבאות אדוני, בכל רחובות מספד, ובכל חוצות יאמרו הו הו, וקראו עיקר אל אבל, ומספד אל יודע נהי. ובכל קרמים מספד, כי אעבור בקרבך, אמר אדוני. הוי המתאבים את יום אדוני, למה זה לכם יום אדוני? הוא חושך ולא אור. כאשר ינוס איש מפני הארי ופגעו הדוב, ובא הבית ושמח ידו על הקיר ונשכו הנחש. הלא חושך יום אדוני ולא אור, ואפל ולא נוגה לו. שנאתי, מאסתי חגיכם, ולא אריח בעצרותיכם. כי אם תעלו לי עולות ומנחותיכם לא ארצה, ושלם מריאיכם לא אביט. הסר מעלי המון שיריך, וזמרת נבליך לא אשמע, ויגל כמים משפט, וצדקה כנחל איתן. הזבחים ומנחה הגשתם לי במדבר 40 שנה, בית ישראל, ונסתם את סיכות מלככם ואת כיוון צלמכם, כוכב אלוהיכם אשר עשיתם לכם. והגלתי אתכם מהלאה לדמשק, אמר אדוני אלוהי צבאות שמו. פרק ו'. הוי השאננים בציון והבוטחים בהר שומרון, נקובי ראשית הגויים, ובאו להם בית ישראל. עברו חלני וראו, ולכו משם חמת רבה, ורדו גת פלשתים. הטובים מן הממלכות האלה, אם רב גבולם מגבולכם, המנדים ליום רע, ותגישון שבט חמאס, השוכבים על מיטות שן, וסרוחים על ערסותם, ואוכלים קרים מצון, ועגלים מתוך מרבק, הפורטים על פי הנבל, כדוד חשבו להם כלי שיר, השוטים במזרקי יין, וראשית שמנים ימשחו, ולא נחלו על שבר יוסף. לכן עתה יגלו בראש גולים, ושר מרזח סרוחים. נשבע אדוני אלוהים בנפשו, נאום אדוני אלוהי צבאות, מתאב אנוכי את גאון יעקב, וארמנותיו שנאתי, והסגרתי עיר ומלואה. והיה, אם יוותרו 10 אנשים בבית אחד ומתו, ונשאו דודו ומסרפו להוציא עצמים מן הבית, ואמר לאשר בירכתי הבית, העוד עמך? ואמר אפס, ואמר הס, כי לא להזכיר בשם אדוני. כי הנה אדוני מצווה, והיכה הבית הגדול רסיסים, והבית הקטון בקיעים. הירוצון בסלע סוסים,
אם יחרוש בבקרים, כי הפכתם לראש משפט ופרי צדקה ללענה. השמחים ללא דבר, האומרים הלא וחוסקנו לקחנו לנו קרניים, כי הנני מקים עליכם בית ישראל, נאום אדוני אלוהי הצבאות, גוי, ולחצו אתכם מלבו חמת עד נחל הערבה. פרק זין. כה הראני אדוני אלוהים, והנה יוצר גובי בתחילת עלות הלקש, והנה לקש אחר גזי המלך. והיה אם קילה לאכול את עשב הארץ, ואומר אדוני אלוהים סלחנה, מי יקום יעקב, כי קטון הוא. ניחם אדוני על זאת, לא תהיה, אמר אדוני. כה הראני אדוני אלוהים, והנה קורא לריב באש אדוני אלוהים, ותאכל אל תהום רבה, ואכלה את החלק. ואומר אדוני אלוהים חדלנה, מי יקום יעקב, כי קטון הוא. ניחם אדוני על זאת, גם היא לא תהיה, אמר אדוני אלוהים. כה הראני, והנה אדוני ניצב על חומת ענך, ובידו ענך. ויאמר אדוני אליי, מה אתה רואה עמוס? ואומר ענך. ויאמר אדוני, הנני שם ענך בקרב עמי ישראל, לא אוסיף עוד עבור לו. ונשמו במות ישחק, ומקדשי ישראל יחרבו, וקמתי על בית ים בחרב. וישלח אמציה כהן בית אל, אל ירבעם מלך ישראל לאמור, קשר עליך עמוס בקרב בית ישראל, לא תוכל הארץ להכיל את כל דבריו. כי כה אמר עמוס, בחרב ימות ירבעם, וישראל גלו יגלה מעל אדמתו. ויאמר אמציה אל עמוס, חוזה, לך ברח לך אל ארץ יהודה, ואכול שם לחם, ושם תנבא, ובית אל לא תוסיף עוד להנבא, כי מקדש מלך הוא, ובית ממלכה הוא. ויען עמוס, ויאמר אל אמציה, לא נביא אנוכי, ולא ונביא אנוכי, כי בוקר אנוכי, ובולש שקמים. ויקחני אדוני מאחרי הצון, ויאמר אליי אדוני, לך הנבא אל עמי ישראל. ואתה שמע דבר אדוני, אתה אומר לא תנבא על ישראל ולא תטיף על בית ישחק. לכן כה אמר אדוני, אשתך בעיר תזנה, ובניך ובנותיך בחרב ייפולו, ואדמתך בחבל תחולק, ואתה על אדמה טמאה תמות, וישראל גלו יגלה מעל אדמתו. פרק ח'. כה הראני אדוני אלוהים, והנה כלוב קיץ, ויאמר, מה אתה רואה עמוס? ואומר, כלוב קיץ. ויאמר אדוני אליי, בא הקצל עמי ישראל, לא אוסיף עוד עבור לו. והלילו שירות היכל ביום ההוא, נאום אדוני אלוהים, רב הפגר, בכל מקום השליך הס. שמעו זאת השואפים אביון, ולשבית עניי ארץ. לאמור, מתי יעבור החודש, ונשביר השבר, והשבת
ונפתחה בר, להקטין איפה ולהגדיל שקל ולעוות מאזני מרמה, לקנות בכסף דלים ואביון בעבור נעליים, ומפל בר נשביר. נשבע אדוני בגאון יעקב, אם אשכח לנצח כל מעשיהם. העל זאת לא תרגז הארץ ואבל כל יושב בה, ועלתה כאור כולה, ונגרשה ונשקעה כאור מצרים. והיה ביום ההוא נאום אדוני אלוהים, והבאתי השמש בצהריים, והחשכתי לארץ ביום אור, והפכתי חגיכם לאבל וכל שיריכם לקינה, והעליתי על כל מותניים שק ועל כל ראש קורחה, ושמתיה כאבל יחיד ואחריתה כיום מר. הנה ימים באים, נאום אדוני אלוהים, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי אדוני. ונעו מים עד ים ומצפון ועד מזרח, ישוטטו לבקש את דבר אדוני ולא ימצאו. ביום ההוא תתעלפנה הבתולות היפות והבחורים בצמא, הנשבעים באשמת שומרון ואמרו, חי אלוהיך דן וחי דרך באר שבע, ונפלו ולא יקומו עוד. פרק ט'. ראיתי את אדוני ניצב על המזבח ויומר, הך הכפתור וירעשו הסיפים ובצעם בראש כולם, ואחריתם בחרב אהרוג, לא ינוס להם נס ולא ימלט להם פליט. אם יחתרו ושאול, משם ידי תיקחם, ואם יעלו השמיים, משם אורידם. ואם יחבאו בראש הכרמל, משם אחפש ולקחתים. ואם יסתרו מנגד עיניי בקרקע הים, משם אצווה את הנחש ונשכם. ואם ילכו בשבי לפני אויביהם, משם אצווה את החרב והרגעתם. ושמתי עיני עליהם לרעה ולא לטובה. ואדוני אלוהים הצבאות, הנוגע בארץ ותמוג, ואבלו כל יושבי בה, ועלתה חיי אור כולה, ושקעה כאור מצרים. הבונה בשמיים מעלותיו, ואגודתו על ארץ יסדה, הקורא למי הים, וישפכם על פני הארץ, אדוני שמו. הלא כבני חושיים אתם לי בני ישראל, נאום אדוני. הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתיים מכפתור וארם מקיר. הנה עיני אדוני אלוהים בממלכה החטאה, והשמתי אותה מעל פני האדמה. אפס, כי לא השמד אשמיד את בית יעקב, נאום אדוני. כי הנה אנוכי מצווה, והניעותי בכל הגויים את בית ישראל, כאשר ינוע בכברה ולא ייפול צרור ארץ. בחרב ימותו כל חטאי עמי, האומרים, לא תגיש ותקדים בעדנו הרעה. ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת,
וגדרתי את פרציהן, והריסותיו אקים, ובניתיה כימי עולם. למען ירשו את שארית אדום, וכל הגויים אשר נקרא שמי עליהם, נאום אדוני עושה זאת. הנה ימים באים, נאום אדוני, וניגש חורש בקוצר, ודורך ענבים במושך הזרע, והטיפו ההרים עסיס, וכל הגבעות תתמוגגנה, ושבתי את שבות עמי ישראל, ובנו ערים נשמות וישבו, ונטעו חרמים, ושתו את ינם, ועשו גנות, ואכלו את פריהם, ונטעתים על אדמתם, ולא ינטשו עוד מעל אדמתם, אשר נתתי להם, אמר אדוני אלוהיך.